שלום לכולם. אנחנו עדיין בפתרון המבחן. הצורה מורכבת מחמישה ריבועים בעלי אותו שטח. שימו לב, שטח הצורה כולה הוא 245 סנטימטרים מרובעים. א', מצא את השטח של ריבוע אחד. אז אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון, זה מאוד קל לנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אז אמרו לנו ששטח כל הצורה כולה 245 סנטימטרים, אז אם נחלק בחמש, מה נמצא? שטח של ריבוע אחד, נכון? 49 סנטימטר מרובע. זאת התשובה שלנו, נכון? שטח זה תשובה. שטח ריבוע אחד שווה ל-49 סנטימטרים רבועים. בואו נעבור לבית, סעיף בית. מצא את אורך הצלע של ריבוע אחד. אז אנחנו יודעים שטח של ריבוע אחד, שטח ריבוע שווה, אמרנו, 49 סנטימטרים מרובעים, נכון? אם נסמן את צלע הריבוע ב-A, אנחנו יודעים ש-A בריבוע, שטח שווה ל-49 סנטימטרים. עכשיו A יהיה שווה לשורש של 49 סנטימטרים, זה פלוס מינוס. A שווה לפלוס מינוס 7, ואנחנו בוחרים את הפלוס, כי יש לנו צלע. אז הצלע, התשובה בבית, זה אורך הצלע, זה 7 סנטימטרים. זאת התשובה של בית. מה שואלים אותנו בגימל? מצא את היקף הצורה, את ההיקף בסנטימטרים של הצורה כולה. אז אם אנחנו יודעים, כן, יש לנו פה כל אלה זה A, נכון? אז בואו נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 פעמים, מה? 7 סנטימטרים, נכון? וזה שווה ל-84. 84 מה? סנטימטר. 84 סנטימטרים. זה היקף הצורה. ג' מה שואלים אותנו כאן? E, F, G, H הוא ריבוע. איזה מבין הפסוקים הבאים הוא שגוי? א', E-I-H, E-I-H, ו-E-I-F, בואו ניקח צבע שונה, E-I ו-F, הם חופפים, זה נכון? עכשיו, G-H-F, G, H, F. כן? זה חצי מהריבוע. ו-G, H, I, חופפים. G, H, I, זה חצי מהשטח הזה. זה לא נכון. אז זה שגוי. זה לא נכון. זאת התשובה שלנו. בואו נעבור הלאה, E, G, H, קודם כל נמחק את כל מה שעשינו, וזה ייתן לנו בהירות גדולה יותר. E, G, H, E, G, H, גם חצי מהריבוע, ו-E, F, H, E, F, H, זה גם חצי מהריבוע. חופפים, זה נכון. זה נכון. בואו נמחק את זה, ונראה מה שואלים אותנו בדלת. אני פה, G-I-H, זה זה, G-I-H, ו-E-I-F, E-I-F, חופפים, זה נכון. אז היחיד ששגוי, כן, שימו לב, שאלו אותנו על שגוי, תקראו היטב את השאלה. אז ב', התשובה היא ב', ולהתראות בשיעור.